בבוקר היא מהירה אותי ברבע לשבע בטלפון. זה הולך ככה, בוקר טוב, איך ישנת? יש לך את כל הבגדים, תחכה לי בחדר אוכל. אוקיי, ביי. The story between Amit and Chava, members of Kishorit, a home for people with special needs, began with aid and support, but turned quickly into a love story. אני מאוד אוהבת את עמית. אני חושבת שהוא בחור מדהים. מעולם לא פגשתי בחור כמוהו. אני חושבת שהוא הבחור הראשון שאין לי איתו את הכלים אף פעם. טוב לנו ביחד. אני מקווה שבעתיד נוכל לגור ביחד. Chava and Amit worked together in the kibbutz's toy factory. Based upon the kibbutz model, an attempt was made to build a cooperative to give significance to life as a home. Those who lived in the shadows now weave a communal tapestry that strengthens its members. Here, they will never feel abnormal. The members await a popular TV show to begin, hosted live by Yochanan Bite from the kibbutz's television studio, that deals in both routine matters and crisis affecting the community. מצלמה, לצלם תוך כדי נפילת הקטיושות, נפלו בוואדי ליד הרווש, זה 100 מטר מכאן. מלחמה. 200,000 Galilee residents fled the region during the second war in Lebanon to escape Katyusha rocket attacks. Most of Kishorit's members remained, continuing their daily routines in the shelters. ההחלטה להישאר כאן במלחמה האחרונה הייתה שלי ורק שלי, למרות שיכולתי לעזוב להורים שלי למרכז, אבל לא עוזבים בית אם לא מוכרחים, מה עוד שרוב החברים נשארו כאן, ועד גם שניתן המשכנו לתפקד כרגיל. יאללה, נמשיך במשחק. אני מקווה שזה ייגמר כמה שיותר מהר. אני אוכל לצאת לאן שאני רציתי, אבל מקווה שיהיה שלום במדינה הזו. ובכן, הסתיימה המלחמה וחוזרים לשגרה, והלוואי שזה יישאר כך לתמיד. ובינתיים התכנסה אספת הקיבוץ לדון בנושא שמעניין את כולנו, וזה כסף. אני זוכר שפעם עבדנו בלי כסף. אז כאן, ואני אמרתי לך, אגב, זה לא מקובל שרק אתם תקבלו משכורת, ואנחנו לא. אני חשבתי כמוך. אנחנו נרגיש מקופחים. אני עשיתי מאמץ גדול מאוד. אז שיגידו תודה. שהם מקבלים את המתנגדות. In the democratic manner of one person, one vote, members convene monthly to make life-affecting decisions. יש פה קבוצה שבעצם מנהלים את הכפר, מנהלים את הקיבוץ, מנהלים לנו את החיים, איך להתנהג,
מה לעשות, מה לא לעשות. תחשבו על זה, מישהו בא מבחוץ אליך הביתה, מתחיל לפתוח את המקרר, להכין לעצמו אוכל לזה, אבל זה הבית שלך. ולעניות דעתי צריך לשים חבר או שניים בתוך ישיבת הנהלה. Kishu Reed's founders attach great significance to the aesthetic landscaping and architecture that succeed in giving a quaint and rural look to one of the world's most advanced communities in its approach to people with special needs. Shiri was in the first group that came to settle Kishu Reed. Together, they absorbed new members and built their homes. Gilad was one of Shiri's first candidates. ראיתי בחורה מקסימה, נדלקתי עליה ממבט ראשון. ואמרתי, זאת תהיה החברה שלי, ואני מאוד מקווה, גם אשתי לעתיד. לא תמיד היה לי קל עם גלעד. היה תסכולים, היה פרידות. ממש לא היה לי קל עם גלעד. נכון, אני לא בן אדם, לא הייתי בן אדם קל, ואני החלטתי שאני רוצה לעבור טיפול זוגי, וקודם עשיתי את זה לבד, ואחרי זה שירי הצטרפה, ואמרתי שאת שירי אני לא רוצה לוותר. אני רוצה עם שירי להקים בית קישורי. גם אם אני לא רוצה לוותר עליך, ואני עדיין אוהבת אותך, ואני גאה במה שעשית עם הטיפולים, ואני אמשיך לאהוב אותך. והכל יהיה בסדר, נמשיך לאהוב אחד את השני. הכל יהיה בסדר. נסעתי הביתה. בדרך התחלתי להרגיש לאט לאט עצבות. איך שהגעתי הביתה, התחלתי לבכות. שאלו אותי למה אתה בוכה? אמרתי שאני רוצה לחזור לקישורית. כי אני התגעגעתי למקום. התגעגעתי לחבר'ה. קישורית זה בשבילי בית. כל החיים. זה החיים שלי פה, ופה... פה אני גרה.